נתן כסלר, עם הנקודתו של הרב שלנו, הרב משה צבי נריה. בינינו ממשיך את דרכו של הרב קוק, עמודיו. היה בגיל 17 לארץ, למד בזכות נפש במחתרת, ברוסיה הלבנה, שבת שקולו בחרדה שם. אולי תלמידי חכמים יצאו משם. גם כיוון של הגר"א, אבל הרב נריה היום עד כיסלב גם הביא איתו את אור החסידות שהייתה בנימין, פשטה גם אז. הרב נריה היה קודם כל איש עם אומץ, איש עם גבורה, איש רוח, איש של תורה, שעלה לארץ והתחבר. התורה של הרב, של בנו, של רב יהודה, אבל גם פיתח מדרכו, והייתי אומר, רב קוק, יש לו שם ממשיכי דרך, הדרך המופשטת, במובן מסוים, קשורה לרב הנזיר, לאורות הקודש, הדרך הישיבתית, את הישיבה תפס בנו, רב יהודה, ואת הדרך המעשית, הנהיג הרב נריה. לא תמיד שביעות רצון של הישיבתי, עד כדי כך שבהתחלה צריך לפי את המאמרים שלו לפרסם תחת שם בדוי, קראו לו מנקי, משה צבי מנקי. הוא כתב נריה, נריה, נר השם משמת אדם. כל הדברים שבני עקיבא פרסם תחת השם הבדוי הזה, לימים הוא כבר שם אותו על השם, קרא לו ככה בעצמו, בשמו. בעצם מצטרף לתנועת בני עקיבא, היה המנהיג האידיאולוגי שלה, כתב את ההמנון, פרסם, הוציא ספרים על הרב קוק, בתורותיו של הרב קוק, היה סופר, חסד, מילים, שירה, בהנהגה, אחר כך הקים את ישיבת כפר רועם, שזה חידוש הגדול בעצם של מפעל חייו, שבעצם נקרא לו את השם אבי דור הכיפות הסרוגות. הציונות הדתית הפופולרית, העממית, מה שהפכה את זה לישיבות נקים, זה התחיל מהמנון, אבל בסופו של דבר זה הפך למרכז, לדרך ממלכתית גדולה, הודות לאדם שהיה עם להט, עם אמונה, היה מוכן להיכנס למורכבויות ולחיות איתם. למדתי את סוגיית החור מנהיג, ובהמשך הייתי רוצה אותם לאסוף את הדברים שוב. כדוגמה אולי לכל מיני הבנות שנגיע בתוך הסוגיה, לרב נריה כרחוב וכמנהיג, ודווקא החידוש יהיה יותר ברחוב. איזשהו קונפליקט קצר שאולי משקף, כן, רצון להמשיך דרכו של הרב נריה עם ההתלבטויות, אדם שחי לצד הספק ויודע בסופו של דבר לעבוד איתו, לא לנסות לברוח בצדדים, אז גם איזשהו קוריוז קצר רציתי להשמיע את הקדושה, הקדושה אני מבקש, זה המילים האחרונות שאמר קרלי. תראה מנתן לשמתו כבר, החום כבר התחיל להיות שם למעלה, אז הגוף כבר היה לו קר, מתחממו אותי. ודברים אמיתיים, קדושה של ארץ ישראל, באהבה של ארץ ישראל. אז הוא צעק, שמע ישראל, שמע ישראל, אמר כולנו נתקדש, משהו כזה, ועלה שערה. עכשיו רציתי להשמיע את השיר המקורי של קדושה, קדושה, את הלחן ש... אני חושב שעוד בשנתו הראשונה כבר, אז כשחיפשתי למצוא במוזיקה איפה שרים, אז יש כל מיני עיבודים ולחנים חדשים כבר, שגם אותם אולי ראוי ללמוד, אבל העיבוד המקורי היה בצוות הבא של בני עקיבא. זאת אומרת, אולי נשמע את זה, אבל פה יש בנים ובנות שרות יחד. גילוי נאות, לא שאני נמנע מדי פעם לשמוע צוות הבאי, או אם אני אשמע ועשי, אני לא אכבד את הרדיו, אם ישמעו שיר צוות הבאי, אבל בכאן ועכשיו, בית המדרש, מורכביות, ספקות, לא יודע, אז... אז בבית המדרש, לפני שהוא כליך, כרגע ההחלטה היא שלא, אבל אולי בהזדמנות אחרת כן, והאם אפשר תנועת נוער היום, או לפני 40 שנה, או עוד 20 שנה, אתה חי לצד זה, אם מושרש באותו ראשינו בעמקי תורתה, כפינו ברגבי אדמתה, בין עמקי תורתה לרגבי אדמתה יש כמה אנשים גם בדרך, איך אנחנו... זה היה התלבטויות,
וזה הדברים היוצרים, המתח הבונה, שבסופו של דבר הם ניגשים אליו נכון, יוצרים, פועלים, ונזהרים, ובסופו של דבר הם מפיצים, אבא נפיץ את האור הגדול, עוד אנחנו נשאיר לשיחו את מילותיו האחרונות, ובהמשך הסוגיה, כמו שאמרנו, עם סטיין וילגן, נאסוף את הסוגיה דרך עוד פעם דמותו, כרחור, כמנהיג, כמורה דרך, כאיש של אומץ, ככה זה נתפס בעיניי, אני גם, זה קוריוז קטן, סיפרתי אתמול עם שער בשיעור, אני חייב לשיר לרב לוי, זה גם אני מחזיר חוב קטן, אנחנו היינו הזוג האחרון שזכינו שהוא יחתן אותו, היה כבר שכב ממש, חולה במיטתו, וכבודו של הרב ויצמן הגיע אמונית, חיתנו, אותנו, אז אני רציתי לשיר שיר לכלה, שיר זה לחץ של אשת חייל ששמעתי. סבא שלנו, שמעון מוגרי. אנחנו בעצם אמר שמתכסים, אנחנו מאוד שמרנים, אז לא מחדשים מה שלא עשו. אז רב נרי, אני אניח להם תהיה אותו. רב עצמם, בגרמניה היה חתן היה שר לכלה. אז שרתי לכלה, בזכות הרב נרי, אז עכשיו אני שר לך, עצמי, אני... נרי, שתשפיע עלינו בשמיים, שגם הדור שלנו יהיה אמיץ, כוח. אנשינו בעמקו את תורתו, ליבנו ו... בעמו וכפינו בסופו של דבר ברגבי אדמתה וקדש חיינו בתורה ונתארם בעבודה בזאת השם. קדושה, קדושה נבקש, קדושה, קדושה המשנה הבאה,
שוב, האומנות הזאת של חז"ל, ממשיכה עדיין עם אותם אלה שרוכבים. אתם זוכרים את אלה שרכבו שניים רוכבים, או אחד רוכב? אז הנה הוא ממשיך לרכוב. היה אחד רוכב וראה את המציאה, ואמר לחברות נא לי, אומרת המשנה הבאה, שהיא הסמוכה לסגיעתנו מצד שני שלו. היה רוכב ואומרת נא לי, ואז השאלה אם זה שרכב וראה את המציאה, המציא את המציאה, הוא זה שזוכה, או זה שתפס אותה בפועל. אז ממשיכים עם הרוכב, ובהחלט עוסקים בדיני קניין ומציאה. אז למה לשייך את הספר שמשנתם? להלכות טוען וניתן. איפה לשים אותה ברמה? האם לשים אותה להלכות טוען וניתן? שזה יכול להיות המקחומים כרך, אז המציאה, כמו שלמדנו, יש פה שניים אוחזים, או לא אוחזים דווקא, שניים נטענים על שזה גולה שלהם. יכול להיות בטלית, יכול להיות... והם אוחזים בדבר הזה, ועכשיו השאלה, מה דינו? או שכבר בהחלט עברנו להלכות מציאה. אמרת נא לי, נתן לו, מי זכה, מי קנה, נפל על המציאה, משנה הבאה. הלכות קניינים של מציאה. ויש פה גם להתלבט אולי, ובא רש"י אומר שהולכים בקניינים. אם כך, אולי זה מתאים קצת למשנה הבאה כבר. ולאו דווקא להלכות טוען וניתן. ובאמת גם ככה אנחנו מחפשים לראות, אפשר להגיד שזה עוסק בטוען וניתן, כי משנתנו, כל הפרק הזה, כשאתה מסתכל על בכללות, אתה רואה שעוסק פה במציאות. זה לא שרק מאחרי חנוכה נתחיל אלו מציאות. הפרק כולו עוסק במציאות, והוא התחיל בטוען וניתן, שניים. אז השאלה היא הפוכה, למה במציאה מתחילים בטוען וניתן במקום קניין? עד כאן, ואולי שאלת השראה קצת. בואו לסוגייתנו, דיון ממוקד. של רב יוסף, שאמר מרב יהודה בשם שמואל, שהוא שמע שיש רכוב ומנהיג. בהמשך כמובן זה קשור למשנתנו, כי מביאים ראייה בסוף הסוגיה ממשנתנו, בסוף. אבל בינתיים, רכוב ומנהיג, שניים נמצאים אחד רוכב על בהמה ואחד מושך אותם, מנהיג אותם. שמעתי שאחד קונה, אחד לא קונה, ולא ידעתי מי מהם רכוב ומנהיג. עכשיו, הוא אומר, נחסן, בוא נראה אנחנו. אם זה לחודי, זה או-או, כלומר, יש איקס קונה רכוב, אחד מנהיג, אי אפשר להגיד, כי אין מצב שמנהיג לא יקנה, זה הקלאסיקה של קניין בהמה, משיכה, שהוא מושך בהמה. ולכן, אי אפשר להגיד שרכוב לא יקנה. ובאמת, אולי נשאר עכשיו ארבע שאלות, אחת הכי קונקרטית עובדתית. באמת רכוב, במה יקנה? במה יקן? איך הרבן אומר? וכי מאחר שזו עומדת בין רגליו, יקנה את הבהמה? כי נראה את זה, מה זה? מה זה כבא, משיכה, עברה? מה יקנה בזה שהוא תפוס? אז מה המקום מסתפק? במיוחד אמרו לך שאחד קונה, אחד לא קונה, אז תעשה ברירת מחדל, תעשה דרך השלילה. תגיד, מה נגבדה איתך? לכן אם יש מקום להסתפק, זה רכוב במקום מנהיג, שהם ביחד. נניח ששניהם קונים. אבל כשהם ביחד, אז למה כשהם ביחד, אולי רק אחד קונה? מביא פה הריטב"א שיכול להיות שאחד דוחה את חלומו. אם אולי דווקא באותה קניין הם עושים שני מקביעים ביחד, אז כאילו, מי קודם זכי נפשי, זכי נפשי, והם קונים ומקביעים את זה ביחד. אולי שיש שני קניינים שונים, פועלים אותו דבר, אפשרי שאחד ידחה את השני ואחד ידחה את השני. ואז צריך לראות מי גובר, מי השני קניינים רוצים לחול על חפץ, מי בסופו אחד רחב ואחד קנה. ופה נשאלת שאלה שתיים. אחת שאלנו בעצם למה רכוב קונה, ואם אני הולך לסוגיה הקודמת, אפשר למשל טוב לגמרא, בדף הקודם, סוף הדף, שהגמרא רוצה להבין ממשנה יתירה, ששניים מורחבים, או אחד רכוב ואחד מנהיג, רש"י בשורה השנייה הרחבה, סוף השורה, זה רכוב קני, ואף על גב, שזה מה שרוצים להשמיע, שרכוב קונה, ואף על גב דלא משיכה היא, שאינה זזה ממקומה, שאין מנהיגה ברגליו, מה שכבר מתרים את מה שיבוא עוד מעט בסוגיה בשם שמואל. אבל כרגע אנחנו מבינים, בפשט המשנה, שהוא לא מנהיג אותה ברגליו, הוא רק רכוב, ואינה זזה ממקומה. אז שאלנו, אם כך, ומה יקנה? שאלת, כאילו, שאלת התם. ומה יקנה? איך קונה? שאלה שתיים. מאחר והבנו
שמנהיג עדיף על רחוב, לפחות כשכל אחד לחוב, אז כשהם נפגשו בשטרת ומתעמדים מי קנה או מי לא קנה. יש עדים מה קרה שם. אחד ראו בהמה, הנה בהמה. אחד קפץ ואחד בחר למשוך. אז אם רחוב עדיף, אם מנהיג עדיף על רוכב, אז כשהם נפגשים ביחד, ברור שמנהיג ייקח. למה בזה יש לכן ספק? בלשונו של הרמב״ם, אי איקה לממר דלא כאן, היא רחוב עוד איקה לממר, אלא רחוב הוא גם מנהיג מי, כעס שלה. מעיקר הפשיטלן דה רחוב לא עדיף כמנהיג, כי מנהיג ודאי לבד קונה, רחוב יש ספק אולי, אם אנחנו לא יודעים במה קונה. ואיקה לממר דלא כאן, היא רחוב עוד איקה לממר. ואז אתה בא אליה, עדיף רחוב ממנהיג, כשהם נפגשים ביחד, פתאום יהיה קשה לך מי, זה שאלה. הקושי השלישי. ממשיכה הגמרא, ומביאה הוכחה לפשוט את הספק, מי עדיף מי. אבל הגמרא מרוויחה יותר ממה שהיא חשבה. אנחנו רק רצינו לפשוט ספק שכשניהם ביחד מי עדיף ממי, והגמרא בעצם פושטת שאפילו רחוב לחוד לא קונה. מה שהתלבטנו מקודם, שבאמת רחוב לא קונה אפילו לחוד. פותר לנו את השאלה הראשונה, למה יקנה רחוב? הוא לא עשה, אז אם באמת הוא לא קונה, וההוכחה היא מכלאיים. שאחד שהוא מנהיג כלאיים, שור וחמור גם על משהו, ואחד יושב בקרון, אז זה שמנהיג הוא בוודאי מנהיג כלאיים. השאלה אם הרוכב בקרון ילכה או לא ילכה, אם עבר לסוג כלאיים. אז יש בזה מחלוקת, הוא מדאפיך שמואל, ואומר שהפותר את היושב בקרון, שלקחת רבנן להיות זה, אז רואים שאפילו רחוב, לחוד לא קונה, וככה הגמרא מוכיחה. אגב, כן יש פה, רואים שדעת, או שדעת הרבים אם לא נהפוך, או דעת רבי מאיר אם נהפוך את שמואל, אבל דעת יש פה שרחוב כן לוקה. כל פנים, רחוב הוא מנהיג, רואים בכלאיים שהרחוב, זה שיושב בכרכרה, זה שנהנה מהרכיבה ולא עושה מעשה, הוא לא לוקה, ולכן גם הוא לא יקנה. שואלים פה דוסות, וגם הרמב״ם, אפשר לשונים, איך אפשר להוכיח מזה על זה? ברור שבכלאיים ההלקאה, האיסור, היא כאשר יש איזושהי הנאה. ברור שאדם סתם רוכב על כלאיים, אין לו שום יושב על כלאיים. אדם, אין לו גם בגד אפילו, מוכר כסות, מוכר את הדרגן, אם לא... אם הוא לובש את זה ונהנה מהחום, מהקור, וסתם ככה אדם שיושב לא ייהנה, אז ברור שענה, לעומת זאת, ייתכן שרחוב כן קונה, הוא לא ילכה את זה שיושב בכרכרת הכלאיים. אבל הוא כן יקנה מדתף מספר, כמו שאומרת הגמרא, האם מנהיג קונה דאז למחמתי, או רחוב קונה לתף מספר. אז זה הצד של הגמרא שרחוב קונה, כי תף מספר. זה שטאפיס בגיליים הוא לא לוקה, כי באמת זה שני עניינים שונים, זה עניין איסורי, זה עניין. עניין איסורי, אתה לא עשית מעשה איסור, נדע מאיסור. מה לא מה בעצם ה... בעצם ה... אלא שהאדם נהנה. אפילו בינו מתקרב יכול להיות שפטור. זה השאלה של הראשונים, על משמה של הרמב"ן. איך ידע מהדעתי? מכלאיים לקניה? לקניה? אתה גם לא מכוחו אז זה פטור. כי הוא לא עשה שום מעשה, סתם ישב בכרכרה, שאחה קני משום דתפוס. פה הוא רחוב על הבהמה, בעצם הרכיבות נותן לו תפיסה בבהמה. אוחז בו, תופס, תפיסה כולה. לכן איך הגמרא הקשתה? שאלה רביעית, האחרונה, אם וכל השאלות הן קרובות לפשט, הן בראשונים פה, הן לא קיבול מסביב, זה דברים שעולים מתוך הסוגיה. שהגמרא אמרה, טוב, אחד קונה אחד לא קונה. ונך זה אנא, וראינו שאי אפשר להעמיד את זה לחודי. כי אם כך ברור שמנהיג קונה, כי אין צוץ שמנהיג לא יקנה, אז רק ברור. אלא מה שההסתפקות, שההתלבטות שהייתה, ערכו במקום מנהיג ששניהם, פה בשלב הזה,
היה מתאים להביא את משנתם, זו בדיוק משנתם. היו שניים רחובים, או אחד רחוב ואחד בעניין. יחלוק, שבוע, בזמן ששתם עודים, בלי שבוע. זה בדיוק משנתם, לזה הביאו את סוגייתנו כאן כדי לכרוע, והגמרא לא, מקשה. מביאה קלעיים, שהראינו כמה זה רחוק להקשות בקלעיים. ואחר כך תנא, ובסוף, אחרי שמסיקים שגם רחוק לחוד לא קונה, אז נזכרים להקשות במשנתנו. והגמרא עונה שמואל, והוא קימתא, שמשנתנו היא במנהיג ברגליו. אותו רחוב שקונה בהדית מנהיג, זה שגם הוא מנהיג שהוא עם הרגליים, מנהיג ברגליו. אבל באמת אילו לא היה מנהיג ברגליו, אחד רחוב אחד לא היה קונה, כמו שבגיליים לא לוקם. השאלה היא למה, השאלה תוספות, זה הרמב"ן, שאלה ראשונים, תימא, דליף שותים מתניתם, זה בדיוק משנתנו, ששניהם קונים, רחוב ו... ואז אתה יכול לתרץ כבר אז, להגיד שלהוקים אתה הוקים אתה שהיה מנהיג ברגליו. תימא, דליף שותים מתניתם, זה מנהיג קונה, תוספות לא מתחיל רוב. במקום רחוב, העיר רחוב העיר ומנהיג ברגליו, כל שכן זה מנהיג, עדיף. אפילו גם ברוך הוא. בואו נחזור רגע לקושיות. ברור לנו שאם זה או רחוב, או מנהיג, מנהיג עדיף. יש קצת שיגיד שרוכב אפשר. ואז ההתלבטות היא רחוב במקום מנהיג. ואז יכול להיות שרוכב כן, משהו שהוא קונה. ואז שאלה ראשונה, במה היא כאן? בלשונו של רבן, וכי מפני שבין רגליו היא עומדת תקנה, מה קונה רחוב? שאלת פשט, שאלת טעם. שאלה שנייה הייתה, אחרי שהבנו שכל אחד מהם עקרונית שרחוב פחות טוב ממנהיג, כי מנהיג ודאי קונה, אז למה במפגש ביניהם יש סברה להגיד שהוא טאפיס, הוא יהיה יותר חזק מהמנהיג, שכבר אמרנו שלחודי הוא ודאי קונה, ושם הוא ספק קונה, למה במפגש ביניהם יכול איזה אימפור רחוב? שאלה שלישית ורביעית, שהקשה פרטוספות, בשעה ראשונה. איך הגמרא מוכיחה שרחוב לא קונה מגיליים? גיליים לא צריך שום מעשה קניין. וגיליים צריך מעשה כדי לעבור לאיסור, שהוא ייהנה, ולכן חייב שהוא... ויכול להיות מי שיושב בקרון ולא עושה מעשה, הוא לא. אבל בקניין, מי אמר שצריך מעשה? אולי התפיסה עצמה, מעשה התפיסה, זה שהוא הלך ונרכב על הבהמה, יוצר איזשהו קניין. כמובן שאלה שאלה שלישית, מייתר קצת את השאלה הראשונה, כי שאלנו במה יקנה עכשיו. זה סוג של קניין. כמו שרש כבר אמרנו, שלא זזה ממקומה. לא עקרה יד ברגע. השאלה הרביעית, למה לא מקשים משנתנו מיד כשיש את הדילמה הזאת? תרחו במקום מנהיג, שזה המוצא האחרון שמשהו התלבט, כי הוא כבר לא התלבט בנחות. רק כשנפגשו ביחד, למה אז אפשר לא להקפיץ את משנתנו ולהגיד, הנה, שניים אוחזים, רחוב ומנהיג, יחלום, רואים ששתיהם קונים. ולמה לא לחכות אחרי שפשטו מכלאיים, מכלאיים אמרו שאפילו רחוב לא, ואז הקשו משנתנו ואמרו, העמיד שמואל ברחוב, במנהיג ברגליו. אז זאת, הכניס פה תוספות, ובעקבותיו הרבן וישאר ראשונים, עוד משהו שהוא לא כתוב בפשט הדברים, אבל הוא עדיין עונה טוב על השאלות. אבל זה שיטה עכשיו, אבל... מה שמוסף פה, שמה שהגמרא מתכוונת לגבי רחוב, הוא לא רחוב סטטי. כי אז חוזרים כל השאלות, במה יקנה בכלל רחוב? אם רחוב לא קונה, איך יכול את זה? מדובר שגם לרחוב יש, הוא... אני עדיין לא יכול, אני כבר יודע את סוף הסוגיה, ואני רוצה לגזור ממנה אחורה, כי אני לא רוצה להגיד את העמדה הסופית שהוא מעמיד שמואל, שהוא מנהיג ברגליו. אבל גם אם לא תעמיד ברגליו, או גם אם לא ראית את סוף הסוגיה, עדיין יש קטע שנקראת אז למחמתה. זאת אומרת, הוא לא ממש עושה מעשה של זה. כשהבהמה רוכב עם כובד משקלו, הבהמה נמי הולכת מתוכו. ואז אולי זה גוף הספק, האם באמת כך הולכת מתוכו או לא? אולי לפי הרמב"ן, בקלעיים מוכח שלא? לא, כי אם היא הייתה הולכת מתוכו, היה לוקח בכל היום, סימן שהיא לא הולכת מתוכו, אבל זה היה הספק. או שנגיד שלפי התוספות היא ודאי הולכת, פורטה. ואז השאלה מול מנהיג שהיא ודאי הולכת לחמתו.
בצד השני נמצא רוחו שהיא קצת הולכת מחמתו, והוא קצת תפיס, ואולי כמו שכותב הרמב"ן, זה וזה גורם. אבל מבינים כרגע מכתחילה שלא בשיטת רש"י. רש"י מדגיש פה בסוגיה, גם בסוגיה הקודמת, כמו שקראנו במפורש, וגם בסוגיה אצלנו. עוד אילמה מנהיג עדיף, זה קדם חבטה, שרק במנהיג הוא אומר שכסבר משיכה בעין שאתה קורא יד ברגל, אבל רחוב, שניים באים לפנינו זה רחוב וזה מנהיג, זה המקולה שלי וכו'. אבל לרב יהודה, איך הדעים כאילו את רביים, עדיף רחוב עדיף דעת תפיס, וכי אמרין על משיכה, כאן זה מקום שלא, מקום חמור. שוב, שיטת התוספות, עכשיו פעמיים את שיטת התוספות, כל אחד, קודם כל לגניין גניין. מראש היה ברור לגמרא שהרחוב שבמשנתנו הוא רחוב שהוא גם מנהיג קצת. אולי לא ברגליו ממש כמו שם את שמואל, אבל פורטה היא הולכת גם לחמתו, ויש סוף. ואז אפשר גם לעשות את זה לכילני, כי בכל זאת היא הולכת לחמתו. והנה מצאנו ששמואל והפרט, ממש שרבננו לא מחייבים בקטעיים, סימן או כמו רבן שהיא לא הולכת לחמתו, או שהליכה מחמתו כזאת לא מספיקה כדי לעשות איסור, לכן גם קניין היא לא תעשה. אז אני מוריד כאילו את הוקטור שאומר שמתחשב בזה שהולכת לחמתו. אבל אם כן הייתי מתחשב, זה מה שנותן לרחוב את היתרון. אני מצמצם את רחוב ומנהיג, הם בעצם מאוד קרובים. ואולי לרחוב אפילו יש איזה יתרון, הוא גם תאפיס. אני לא מתאמץ לשאול איך תאפיס, אני מכניס עוד משהו שהוא נקרא, גוזר אותו בעצם סוף סוגיה, שמעמידה את זה ממש בקימתא של מנהיג ברגליו, ואם לא, זה לא קונה באמת. ואומר שגם אולי מנהיג ברגליו, בשלב הזה בסוגיה, יש יתרון לרוחב שיעשת לך מתי גם כן. והוא גם תאפיס. רק השאלה לא תראות איך זה וזה גורם הם מצטרפים פה, זה כאילו איסוף במשקל הזה, מה היה, זה רק אתם חמתי, זה אתם חמתי, פורטו פלוס תפריס, אם אתה לא מתחשב את זה. עכשיו עוד רגע על התוספות, בפעם השנייה של התוספות. הוא מכוח העולם הזה. דבר, מה תפריס, איך אני תופס את התפריס? בוא נראה איך תוספות תופס את התפריס. שאלנו, השאלה הרביעית, למה לא הוכיחו ממשנתנו שרחוב במקום מנהיג, מנהיג שני המקונים, משנתנו? עונה התוספות, נגיד זה בעל פה, שאי אפשר להוכיח ממשנתנו, כי משנתנו עוסקת בתפיסה, לא בקניין, לא כמו שרש"י אמר כבר במשנה, שרוצים להדגיש, רוצים ללמד אותנו פה דיני קניין במציאה. שהרחוב קונה, יחד עם אני, או משהו. משנתנו, בבנים שלי, טוען וניתן. ולכן לעולם יכול להיות שרחוב לא קונה. מה שאמרה משנתנו, שרחוב ומנהיג חולקים. מדיני חלוקה וטוען ודינה, בני ספקות בזה. אלא שהגמרא, תחת סוגריים, יש כרגע מעבד ריבוד מצורת אלה. אלא שלגמרא מסיקה מזה לבסבתות שאם רחוב לחוד לא היה קונה, אז לא יכול להיות גם שיש לזה שם של תפיסה משפטית. לכן על כל פנים, לפחות רחוב אפשר להגיד שאפשר להוכיח, מה רצה להגיד מכיליים שאפילו רחוב לחוד לא קונה. אז זה כן אפשר איכשהו בעקיפים ללמוד משתתנו. קצת מאוד בעקיפים, סגור סוגריים. אבל הטיעון של תוספות היא שלעולם תגיד רחוב הוא מנהיג, לא קונה. רק אחד מהם. ועדיין הספק נשאר, נגיד מנהיג, ורחוב, מה שהמשנה אומרת שזה, זה רק להגיד שהוא יכול להיכנס לבית דין, הוא תפוס, כי אתם מתחילים שאתה תפוסות שאומר, אם לא אוחזים, כל דעה לקבע. זה נותן את הכרטיס כניסה, האחיזה המשפטית שאומרת, אני בתמונה. זה לא מוכר. אז מה שאומרת הגמרא מיד בבבא האחרונה, בסיפא, הוא בזמן ששניהם מודים. אז מה הם מודים? הם מודים שככה הם, כן, אנחנו באמת, אנחנו שנינו קפצנו ביחד, אני רחבתי אותו. אז אומר התוספות, זה לא, הם אומר התוספות, עד כדי כך הוא צריך להגיע. ואם היו שני עמודים יחלוקו, אין שני עמודים שכך קנו אותם. אלא שני עמודים שבהנהגה קנינו אותם, או בהגבהה, או בקניין אחר. אז זה שרחוב, הוא מודה, הוא לא מודה שהוא, בזה אני קנית בהמה. זה ששני עמודים שקנינו אותם. אז למה אתה עכשיו לא... כי ככה, זה מה שיצא עכשיו האחיזה שלי. אבל האחיזה היא לא אחיזה בעלותית, היא אחיזה סימנית, משפטית, שרק נותנת, זה השתיים מוחזים. אפשר להוכיח את זה, יש לך את אותה סוגיה קודמת שרציתי לראות,
שוב מחלוקת בין רש"י לתוספות לרמב"ן, גם שם זה היה מובהק מאוד שם. האם זה כל אחד דעת אדום הגעת? תוספות אומרות שנשבעים גם על ידי, גם על מה שאדום הגעת. לפי הרמב"ן, מה שאדום הגעת כבר אדם לא נשבע. זה כבר מחוץ לסיפור, כאילו. לפי תוספות כל האחיזה היא אחיזה משפטית. ולכן סיפור במשנתנו, שוב אני עכשיו פרשנות למשנה, נותן פרשנות למשנה לפי תוספות. שתיים אחוזים את זה אומר, כל המשנה כולה טועם וניתן. והחידוש בסיפה הוא לא איך קונים, כי לעולם יכול להיות שרכוב, בטח אם הוא לא מנהיג ברגליו, לא קונה. אבל כן, רכוב יכול לבוא כך לבית משפט, ובית משפט יגידו יחלוק. אבל יכול להיות שישאלו אותו, כך קניתם את המציאה? אם הוא יגיד כן, אז לא יחלוק. הוא יגיד לא. ביחד הגבלנו אותה, אז ייתנו לו, כי עכשיו הוא מחזיק, ויש לו שייכות בדבר, לא יותר מזה. אותו עמדה תוספות, זה שתת תוספות, אז עוד גם לגבי הקניינים, שזה כאילו סוגיה של קניינים, אומר תוספות שאין עבר מין, גם בסברה שרחוב קונה, גם לבד עבור, וגם אלא אם כן היא הולכת בחמתו, בטח לא במקום זה, וגם הוכחה מכיליים תהיה מפורשת לפי זה, כל זה כתוב. מהכיליים אתה מבין שחייב להגיד שאז לא מחמתו. ואז המסקנה, או שאילו אז למך מתי, כמו הרמב"ן, או שאז למך מתי לא באופן כזה שמספיק לעבור על איסור, ולכן גם לא לקנות. שיטה הפוכה זאת הדרשי, אבל אתה בטר ואיך לראות את הרמב"ם, או פסיקת הרמב"ם. שאלת שלנו, מנהיג הוא פשיטה פה שקונה. אנחנו מתעניינים ברחוב. האם הוא קונה או מאיזה טעם הוא קונה? בעצם השאלה המעניינת פה בסוגיה, אם עושים עניין, זה שכרגע בשלב הראשון בסוגיה מבינים שרחוב לחוד אולי לא קונה, אם זה פה או. אבל יכול להיות שביחד, פתאום רחוב יהיה עדיף על מנהיג. וזו שאלה. אז אם, אז תוספות פותר את זה, והרמב"ן שיש פה זה וזה גורם. כי הכניסו לרחוב גם אלמנט מנהיגותי. ועוד שהוא גם תפיס, אבל לקחו את התפיס לפחות עיקר ב... אפשרות אחרונה, אנחנו עושים את הסולם שעולים ויורדים בו, אבל אם אנחנו גם עולים ביותר מקום ואחר כך גם יורדים אליו, זה העמדה של שמואל. שהמהלך הקנייני שבסוגיה שרחוב לא קונה, אפילו לחוד, ואפשר ללמוד את זה למקיליים. אלא אם כן, יבוא התחיקות שמנהיג ברגליו. מסוג הדברים שאם אנחנו מבינים בכלל לשים לב גם לצלצול ולמינוחים שמצאו, אז רואים ש... שלגבי הבהמה צריך שהיא, ואם פה שמשך צריך שהיא תעקור יד ורגל. פתאום לבהמה יש יד, כאילו, לעקור יד ורגל של הבהמה, והוא מנהיג ברגליו. יש ביטוי כזה שדרך הנהגה דרך הרגליים, צבא השקעת איזה כיתה דרך הרגליים, אבל תכף נתייחס לזה מנהיג ברגליו. כל פנים, רגליו עשו מעשה של הנהגה, ואם לא לפי שמואל, באמת לא קונה. יש ביטוי כבר בגמרא, אבל התוספות, שנקראת עזה, נחמתה. אז במנהיג זה ודאי אז נחמתה, אפילו יותר מזה, שהוא קר יד ורגל, עושה מעשה. אבל לפי התוספות ראינו שברחוב, אם הוא קונה, זה לא קנייה גרידא בעצם, וכי הוא איזושהי תחת רגליו, יקנה אותה. גם פה אז נחמתה, פורטה. אולי הפורטה הזאת מספיק לקנות. איחוד, אולי כשיחד עם מנהיג, כבר זה, במיוחד שהוא גם תפיס קצת, וזה וזה קורה. אבל אז תראה לך מתי זה, ושאתה לא צריך לעשות מעשה. הייתי אומר שזה כמו שניהם בבהמה, זה בפועל, וזה בכוח. נו, מה בכוח? זאת אומרת, פה צריך מעשה קניין, עקירה, זה משיכה מובהקת, משיכה. מעשה משיכה, ועקירה, יד ורגל. המילה עקירה פה היא עושה את ה... אתה עוקר את הבהמה, או שאתה מגביה אותה בכלל, ואז אפילו ברשות הרבים. עוד אתה עוקר ברגל, ואז שואלים פה למה פשוט הרבים לא, איזה עכשיו? אבל שומעים מהעקירה שאתה עוקר את גוף הבהמה, יש פה התייחסות לגוף הבהמה. או שבכוח, פעם אחת, מה עושה? זה משיכה, זה עדיין גילה משיכה, רק לא משיכה אקטיבית, פסיבית. הכוח הכובד שלו. בוא נגיד שזה קשור לגופה של בהמה, זה קשור ל... הליכתה, הקבלתה, כוח הכובד שלו גורם את הדבר, ויכול להיות שגם כוח כזה הוא מספיק, במיוחד שהוא תופס אותה גם, אז הם מצטרפים אולי אפילו להיות בבואה מסוים יותר ממנהיג,
פה עולם הוא קונה לחוד, פה איך אפשר ללמוד מקיליים. זה הכוח שלפי תוספות, שבאים לראות את הלכות הרמב״ם, שפורקם. אז קודם כל מקיליים, רואים שהוא לא פסק כשמואל. בגלל שיש בהמשך הרבה קושיות עליו, וכנראה זה תירוצים דחוף. אז הרמב״ם לא פסק כשמואל, והעגלה שהיו מושכים אותה בקיליים ויושב בעגלה לוקה, הוא לא הופך את חכמים ורמב״ם, הוא משאיר את הברייתא כמו שהיא. וחכמים אומרים שהיושב בקרון לוקה, ואף אחד שלא הבין, שישיבתו גורמת לבהמה שתמשוך העגלה. זה נשמע לכאורה פה כמו תוספות, אם הייתי נעצר פה. דאז המחמתי, שישיבתו גורמת, וכן אם היה יושב אחד בעגלה ואחד מנהיג, שניהם לוקים, ואפילו מאה. אז קודם כל, ודאי שלא נפסד כמו שמואל. עכשיו של המעטם, ואיפה הולך עם זה לגבי רוחי. רמב״ם בהלכות מכירה, שעכשיו עושים בהיבט הקנייני. כיצד קונים את הבהמה במשיכה? אין צריך לומר ממשיכה ועליו, מנהיג. או שרחב עליה והלכה בו. אז קודם כל רואים צריך שיהיה איזה הלכה בו, אבל רכוב גם קונה לבד אם היא הלכה בו. לא כתוב שהוא, והמילה רכוב לא רוכב, שרכוב לא רוכב. אבל תראו את הרמב״ם ללכות צלה בעבדה, שזה קשור אלינו, הם קונים ההפקר, לא איך עושים... היה אחד רוכב ואחד אוחז במסירה, זה בעצם המשך הסוגיה שלנו, שמביאים עוד קושייה על שמואל, וגם שם הוא מעמיד את זה בורקים את השם. מנהיג ברגליו. היה אחד רוכב ואחד אוחז במסירה, הרוכב קנה בהמה במסירה שעל לחי בהמה, וזה שאחד במסירה קנה ממנה מה שאחד במול. מה גדמי שניהם את האחד כותב? מפורש הברייתא והוקימתא, כן? סוגייתנו בהמשך. ובגמרא אמר רבי יהודה דרוכב לא קנה, אלא אם כן מנהיג ברגליו, ויש פוסקים, כן? בין זה דעת הרב עריף, וזה דעת רבן, כמו דעת עריף, שלא כדעת שמואל, שאפילו הוא לא מנהיג ברגליו, קונה בקיליים עובר איסור, ראי אמרו לכם בכם. בקניין, עצם הרכיבה, אבל צריך ש... בוא נכתוב אולי ברמב"ם, זה... רוכב, והלכב. לא כתוב במה שזה, ובהלכות, זה לא בעבדה, לפחות לפי המשל, משהו שלא צריך בכלל, והלכב. רכיבה מהנה תופסת, הוא הרוכב, קונה את הבהמה ואת חצי מוסרה שהוא מחזיק בה. אז רואים שצריך להחזיק בו מוסרה. מדין תופס, נגיד שזה תפיסה והמסרה, זה ברגליו. וזה מוחזק כקניין חזקה, וזה בעצם תפיסה. כשנגיע תכף לפירוש רש"י. אבל עכשיו אנחנו ברמב"ם. אדם ש... יש גמרא שאומרת שהם... לגבי עבד ואדון, ומה הוא קונה אותו? שהוא מרים אותו. הוא קונה אותו. מי מרים את מי? הגמרא שואלת שם. שהאדון מרים את העבד? לא, שהעבד מרים את האדון. העבד מה יש? הפכת? העבד מרים את האדון? כן. כי ככה קונים את העבד. כשהעבד מרים את האדון, במקום שהיה צורך להרים אותו, להעביר אותו את השלולית או משהו כזה, ככה קונים עבד בקניין חזקה. יש קניין שההנאה, שאתה אומר, ההנאה היא גורמת את ה... מי קוראים את הקניין? לא צריך בגופו של דבר, הייתי מחלק את זה לאדם ובהמה. פה זה פעולות בבהמה, אבל יש גם קניינים שברגע שקונים את זה, באותו, זה נקרא קניין חזקה, קרקע נקראת בכסף, בשטר, בחזקה. אז חזקה, יש, כמו שאמרנו פה, יש את הכוח בפועל, אז גם בחזקה יש בפועל, שהוא מקבל הנאה, קניין השתמשות. אף פעם יש עוד פעם, הרמב״ם כן מכניס לקטגורית תחת משיכה. אין באמת קניין חזקה, זה נכנס תחת המשיכה, אבל זה לא מטעם שהוא כובד משקלו עד למחמת הזה. אם כי נגיד כרגע ברמב״ם שגם רכיבה סטטית היא לא תקנה, אבל ברגע שבהמה נעה מכוחו, זה לא בגלל שהיא הרגישה כובד משקלו והיא הלכה, ואז בעצם הוא סובב כמו שירת יד ברגל, גם בפועל, בכל. כי זה גם אותם פעמים שהוא קרא לה בכל ויבה, היא גם נקראת... אלא יש פה תכונה אחרת של קניין
שהוא אפשר להוכיח אליו בכלאיים, באמת. כי בכלאיים, בוא נגיד שהמוצא של הרמב"ם זה כלאיים, המקום שכמו הרמב"ם והראשונים שעלו מכלאיים, אז אני לומד מה יכול לחשב קניין. אז אומנם יכול להיות שרכיבה סטטית כמו עצם זה שהוא רכוב לא יקנה, אין הרבה מה לא זאת. אבל זה שהיא זזה, זה לא מספר לי סיפור רק עכשיו שהוא בעצם מזיז אותה, אלא מספיק לי שהוא נהנה מהזזתה, שהיא תפלה אליי, שהוא קיבל הנאה מהבהמה, אז היא בהמה שלו. הוא הביא את הבהמה אליו, הוא לא הלך ותפס את הבהמה מלמטה, הוא שייך אותה אליו דרך ה... נגיד הוא יושב בכרכרה, ועכשיו הבהמה נגיד הולכת, והוא הולך איתה. אז דבר כזה, באמת הוא נהנה מזה. יכול להיות שאם הוא היה רוצה ללכת כיוון אחר, הוא היה כרגע שולט במהמה לכאן, אבל... גם כמקבל אתה קונה. ההפך, דווקא עיקר הקניין במובן מסוים, הוא חושב. אדם קונה אישה, כסף נאו בביאה, זה לא רק שהוא פועל פעולה, זה שהוא... מתחילים את החיים, זה שהיא מקבל מזה. גם היא מקבלת מזה, משפיע, מקבל, אבל... שוב, זה קניין אחר, זה נקרא ברכה בו. בכל... לפי הפסקים של הרמב״ם, נראה שצריך הליכה, אבל לא הליכה, זה כבר לא כסימן לאקטיביות של הקניין, אלא דווקא מגלה לנו את הקניין החזקה בהשתמשות, בהנאה. ננסה להבין שיטת רש"י, ודרך זה עומק של פשט המשנה, נאסוף את זה אולי דרך עוד פעם בחור ימונים. דוגמה מהחיים, קצת דרך הרב נרן, צדיק גם לך. אז יותר קל יהיה להסביר את רש"י דווקא ברחוב ומנהיג ביחד, כי זה גם פשט משנתנו, ולכן זה בנו. יכול להיות, אני עונה על השאלה השנייה עכשיו, אם רחוב ומנהיג כל אחד קאי לחוד, וברור לנו משום, לא משום, שמנהיג עדיף, אם זה או-או, מנהיג הוא זה שקונה. רחוב ומאי כאן. מנהיג הוא ודאי. אין ספק מציב מדי ודאי, ודאי שהמנהיג הוא זה שבנה. אבל במפגש המשותף זה עדיין לא אומר לי, יכול להיות שחד שם היפוך. שדווקא כששניהם קונים ביחד, ייווצר עדיפות, יתרון, לרחוב על פני המנהיג. ולמה? אז מה אומרת ולמה? אם לא נכניס אותו את הכוכביות שיש פה של תוספות וזה שזה... לטרפיס! וזה מביא אותנו למשנתנו. ורש"י משנתנו אומר שלומדים קניין, אבל לומדים קניין של תרפיס. שהתרפיס, הרחוב עצמו, הוא יצירה של קניין, לא רק בגלל ההנאה. זה בפועל ההנאה. זה הבכוח של הבעלות עצמה. נראות של הדבר הזה, כמו שכותב הרצבה שלה, זה לא ממש אותו כיוון אם נקרא שם עד הסוף. חבל שאנחנו לא פורים. פעם למדתי את זה שאני יותר קוראים לפורים, שקצת ניהלנו. שם מרדכי והמן זה הכי טוב להראות שרחוב מנהיג, אתה רואה את הסיטואציה, אחד מושך את הבהמה ואחד רחוב על הבהמה. אז כל מה שהוא מנהיג, אבל אני רחוב עליה כרגע. אז אתה מנהיג, מי זה ה... מי האיש עם הכבוד? זה ששם בהגה או זה ששם אחורה? תלוי, אבל הרבה פעמים זה ששם קדימה זה הנהג. זה ששם אחורה זה האיש החשוב שמישהו שנוהגים לו. אז הרחוב, עכשיו יש את המנהיג שנוהג שם, אבל אני רחוב, תופס את הבהמה, ונגיד שגם רכיבה סטטית היא לא קונה, אבל ביחד פתאום דווקא בחרתי, יש עכשיו בחירה אינטואיטיבית. אנחנו שני רואים את הבהמה רצים. האם אני אקפוץ על הבהמה, או שאני אנהיג אותה? זה שרוחם, יש לו הבנה מאוד עמוקה בזה. כי כל מה שהוא ינהיג, זה... אותי הוא יניג, יניג אבל לא יודע, המנהיג המרוחה. אני תפוס בבהמה, וגל הענן אני מייחס אותה אליי גם כן. כי זה שנמצאת, אפילו לכן אני לא אומר כמו הרמב״ם, לא צריך להגיד, כאילו, תופס במוסרה, קנה חצי מוסרה. זה כאילו פרפרזה, זה שאומר מנהיג ברגליו, זה אומר, תופוס ברגליו. וכי בגלל שבן רגליו עומדת קונה? כן. כאשר היא בן רגליו עומדת. הוא לא צריך עם רגליו לתת את המכות, היא עכשיו, הוא האדם. והבהמה פתאום הופכת להיות תפיס בה. בעצם הייתי אומר שההתלבטות של הגמרא בעומק היא איך לקרוא את המשנה. ברור לגמרא כבר מההתחלה, וזה הביא את זה ש...
שהמפתח פה הוא איך להבין את רכוב ומנהיג, שניהם קונים. השאלה אם באמת זה כמו שאמר התוספות, שזה רק אחיזה משפטית. ואז אפשר להוכיח שקרוב משנתנו, אלא אולי בעקיפין, בחלק האחרון, שעוד פעם, מפתח סוגריים, שאם רכוב לחוד לא קונה, אז איך אפשר להגיד שאפילו זה שם תפיסה יש על זה. אבל זה בעצם אותו תפיסה של 2% בתלים. או שהם מבינים שכבר עוברים חלק למשנה הבאה, כבר עוברים בבא אחרת בתוך המשנה, שזה קנייה שמהצד המשפטי של 2% בתלים, דילגנו על סוגיה שכל אחד תופס את שידו מגעת, גם רכוב, זה הדרך להראות שרכוב קונה. שכוח הזכות שאני אוחז בו בהמה, תופס אותה, כל מה ש... זה לא רק אחיזה משפטית שאומרת, טוב, עכשיו בוא נדון, מה אתה מודה, שתפסת? לא קנית ככה. לא, אני מודה בעצם שהגבעתי אותה, רק עכשיו אני תפוס, כי הוא כבר לקח את החבל, אז אני לא נשאר לי מקום, עליתי על החמור, כאילו נאמר. אלא כן, אני תפוס בבהמה, אני... תפוס בזה, בין רגליו היא עומדת, והוא לא זז מהבהמה, וכל מה שהוא לוקח, הוא לוקח גם אותי. אבל הבהמה היא אצלי, והוא מושך, אתה... בסופו של דבר, אם יהיה פה איזה ביאור עמוק, אני חושב, למה להבין שהרכוב, קודם כל שיהיה דבר כזה, זה דפוס, שזה לחוד וזה לחוד, יכול להיות שזה עדיף על זה. בהצטרפות שלהם, פתאום יכול להיות שהוא רוכב על הדברים, והכל מתייחס אליו. ברור ש... אדם הוא בהמה, פה הדברים הם אינטראקטיביים. זה שישר הולך, מתופס, מנהיג וזה. אבל זה שנאחז ב... בין רגליו זה כאילו יש את האדם, ואת הבהמה שהיא עכשיו חלק מרגל הריכטה שלו. אז יכול להיות שעכשיו לוקחים אותה בניגוד לרצוני קצת, אבל היא ממש תפוסה, ותפיסה היא קניין של בעלות בעצם, ויכול להיות אפילו שגם... כמו שאמרנו, יכול להיות שגם בלי רכוב ומנהיג, רק רכוב לחוד, גם כן הוא קונה. אבל יותר קל לי להסביר את זה, כל פנים ברכוב ומנהיג, ודווקא להראות איך שהמן מושך את מרדכי, אז... אבל מי שנמצא שם על הסוס, מי שרכוב שם על הסוס, שוב, משנתנו, איך לקרוא את משנתנו, היו שניים רוכבים או רכוב ומנהיג. מי עדיף על מי? רש"י שאמרנו שזה מדין קניין, אז... תוספות אומרים שדין קניין יכול להראות לך האם זה נקרא תפיסה או לא תפיסה. שאם רכוב לחוד לא קונה, אז גם אם רכוב ביחד עם אני, זה אפילו שם תפיסה אין. מה שהולך בניקוד כמובן הפוך. שהתחלתי מהטיעונים המשפטיים, 2% בתלית, אחר כך הסוגיה באמצע שכל אחד תופס את שידו מגעת, שזה נקרא אחיזה סיבתית, ועכשיו יש פה שאתה לומד מזה שגם אחיזה רכיבה, עכשיו אני מתחלפות את זה כאילו 2% בתלית, אחד רכוב, אחד מניח. אז התפיסה היא תפיסה בעלת משמעות. שכשהם באים ביחד, הוא שייך את הבהמה אליו, הוא פעל בבהמה, והוא פעל בעצמו לשייך את הבהמה אליו, והוא עדיף, הרכוב עדיף, הוא עדיף, כי זה תפס מה, לא צריך להכניס, זה שתת רשי, לא צריך להכניס כשהוא דפק דרגליו, וגם לא צריך, בלי רגליו שאז למיקוחו, לאטם את זה, זה התפס, זה תפס מה, כמו שהם אומרים אפשר, וזה המשנה בעצם. זה שעוסקת כאילו בטיעונים משפטיים, אבל היא מעבירה אותנו עוד לפני שעוברת המשנה הבאה, כבר בסוף המשנה שהיא עצמה צורת קניין, כשהם באים ביחד. זה... עכשיו, בחיים זה... כל דבר קנייני, אפשר לפעול עוד פעם כאילו בגוף החפץ, כאילו בגופו של דבר. בכוח הכובד שאדם מטיל. אז זה לא באופן... זה אותו דבר כשזה לא באופן ישרים, אלא בכוח הוא פועל פה ב... מסובב את זה, אני אקרא אז במחמתי. זה התוסף מאוד קירב את זה בעצם מוסכם. הרמב״ם שכבר לא פסק בשמואל, אז אם הוא כבר לא פסק בשמואל, אז קודם כל צריך להבין את זה בכל זאת הליכה. אבל רואים שזה הליכה אחרת. זה כאילו מדיני החזקה, לא בעצם החזקה, אלא מקניין חזקה. קניין של השתמשות, קניין של הנאה, ובוודאי אפשר לומר את זה מכליים, ומכליים בנו. שמספיק, בכליים אתה לא צריך לעשות בעלות וכל, צריך ליהנות. הענק הזאת היא גם מסיבה קניין, והלכה בו. ויותר מזה, זה... עקרונית גם לא הלכה בו, בכלל. יכול להיות שצריך שיש שם הליכה, מישהו מנהיג אותה. ומי מייחס את ההליכה אליו? כשאדם רכוב על דבר, כמו רוכב שמיים בעזריך, שקדוש ברוך הוא רוכב, או שאדם, לפעמים שהוא... צורת הנהגה, רכוב ומנהיג, בעצם ברור לגמרא שהסיפור פה הנהגה.